مدخل سكر قطن ماذا بخلال كريم هجنة והאם אתם מסכימים עם מה שמוצג במסך כי כל שהמספר שמופיע על קרם ההגנה גבוה יותר הוא מעניק יותר הגנה האם זה נכון או לא נכון אני עכשיו מפעילה את הפול אני רואה שאני בכאן אתם רואים את הפול לפי התשובות שלכם, רוב מסכים, אבל לא כולם. אני רק עושה משהו אחד. אני שומרת את התשובות שלכם, עכשיו אני אציג אותם. תסתכלו בבקשה. אז רובם כן מסכימים, אבל לא כולם. אז לפי תגובות בשאלון אנחנו רואים שרוב מוחלט משתמש ב-SPF עם אחוז 30, יש גם הרבה שמשתמשים באחוז 50. לפי תגובות אנחנו רואים שאתם לא מודעים מה זה SPF וגם לא מודעים על מנגנון שפועל בקרם ההגנה. אני מציעה עכשיו לצפות בסרטון, סרטון קצר שמסביר על מה זה קרם ההגנה ומסרטון אתם תוכלו להבין יותר. סטלה, אפשר שאלה? כן. בעצם שתי שאלות, למה צריך סביבת פטל אם יש סביבה מצוינת מודל? ושאלה שנייה, איך קרם הגנה קשור לבלנדד לונינג? האם אפשר, תודה רבה על השאלות, השאלות מצוינות. אנחנו התחלנו בסדנה, שמציגה בעצם עקרונות של למידה משולבת. אני לא רציתי לגלות את זה בהתחלה, אבל תודה על השאלה. פטל זה סביבת מודל. פטל מבוסס על מודל, ויש לו כל היתרונות של מודל, פלוס איזשהו מנגנונים נוספים, שאנחנו מפתחים, בעיקר זה שיתופיות בין המורים. זה לא קשור כרגע לסדנה. אם יהיו שאלות, אני אסביר על כל השאלות, על פטל בסוף. תודה רבה. אפשר להפעיל? אתם שומעים את הכל? It's summer here in the Northern Hemisphere, which means we're seeing a whole lot more sunscreen. Every bottle has a big SPF number on it, and a lot of us probably assume we know what those numbers mean. Higher numbers equal more protection, right? Well, yes, but also no. It's a little more complicated. The thing is, you probably don't need more than SPF 30 or so. And there are bigger things to worry about, like whether you're wearing enough sunscreen to really protect your skin. SPF stands for Sun Protection Factor. It's a measure of how much less of the dangerous ultraviolet radiation from the sun hits your skin with sunscreen on than without it. Two types of ultraviolet light can reach Earth's surface, called UVA and UVB. They have different energy levels and affect our bodies in slightly different ways. UVB is the main cause of sunburns, and it's directly linked to the development of skin cancers. And UVA leads to tans, which happens when your body makes compounds to stop UVA from damaging too many skin cells. SPF in the United States is only calculated based on how much UVB gets blocked. Since we really only knew about
about UVB's risks when making the standards. So if you wear SPF 30, the general idea is that your skin absorbs about 30 times less UVB than it would without sunscreen, because chemicals absorb or reflect the radiation to block it from getting into your cells. This roughly translates to SPF 30 blocking 96.7% of UVB. If you wear SPF 40, your skin absorbs 40 times less because it blocks around 97.5% of UVB. And even when you get up to SPF 100, that only blocks around 99% of UVB. That's not a super huge difference. So most people get no added benefit from wearing anything above SPF 50. And SPF 30 is usually plenty. But that's only true with the right amount of sunscreen, and people, well, we're not very good at wearing it. For one thing, if you remember to wear sunscreen in the first place, most of us only wear about a third of what we should. Not to mention, we're pretty sweaty. Sweat and water make some sunscreens come off more easily. And even the best waterproof stuff still breaks down or rubs off after a couple of hours. So experts recommend reapplying sunscreen every 2 hours, regardless of its SPF. But even with the right amount on, some of us still don't get all of the protection we need. Since making those initial SPF standards, we've learned that both UVA and UVB radiation can damage DNA and kill skin cells, and both are strongly linked to skin aging and cancer. So, to be safe, you should always get a sunscreen with a broad spectrum SPF, which measures both UVA and UVB blockage. Basically, SPF is important, but there's a lot more that goes into wearing sunscreen so you can make sure it's actually doing its job. We're uploading summer-themed videos all week, so make sure to subscribe if you want to learn more weird facts like this. And if you want to impress your friends with science while you're swimming, check out these awesome new SciShow beach towels available at dftba.com/scishow. אנחנו צפינו בסרטון, ועכשיו, אחרי צפייה, אנחנו נחזור, אני מבקשת שאתם תחזרו לסביבת פטל, אני שוב מדביקה בצ'אט קישור כניסה ישירה לסביבה, מי שנרשם. אתם מתבקשים להיכנס לקורס התנסות, לקורס למידה משולבת ולבצע משימה איך בוחרים קרם ההגנה. תודה רבה לכל מי שענה, אנחנו ממשיכים. אני לא אציג את התוצאות שלכם על מנת להימנע להציג שמות תלמידים. אתם רואים על המסך תוצאות המשימה שתלמידים ביצעו בעבר על מנת להציג אותם באופן אנונימי. אני הצגתי, עשיתי צילום מסך. בתוצאות המשימה אפשר לראות שהציון עבור כל השאלה מוצג בנפרד. ציון על שאלות סגורות תלמידים מקבלים ישירות, ציון על שאלות פתוחות כמו שאלה 2 ושאלה 4, תלמידים מקבלים רק אחרי התייחסות מורה, מורה יצטרך לעבור ולתת ציון באופן ידני. בתצוגה של המשימה, בתוצאות של המשימה, אנחנו כן רואים שאחרי שתלמידים צפינו בסרטון, הם קיבלו תוצאות טובות. על מנת לבדוק האם זה בצדק, אני מבקשת שוב לענות על אותה שאלה שאני שאלתי בהתחלה. אני אפעיל את הפול ומבקשת עכשיו לענות שוב. האם אתם שיניתם את דעתכם? כן. אז לפי התוצאות אפשר לראות שכן השתנה דעתכם. אני רק עכשיו לא רואה מה זה, מצד שמאל אתם רואים את הפול הראשון, מצד ימין אתם רואים את התוצאות של פול השני.
אז אתם כן שיניתם את דעתם. עכשיו אני רציתי לשאול, תרימו את היד מי שינה את דעתו בפול השני. דקה לפני שאתם... כן, מי שינה את דעתו? אני רואה 6, 8, 9, אז אם אנחנו סך הכל 50, אז יש אחוז מספיק גדול ששינו את דעתם. האם, תגידו בבקשה, האם אתם תמשיכו להשתמש באותו קרם ההגנה שהשתמשתם עד עכשיו, או אתם תחשבו ותשתמשו באחוז הגנה אחר? מי מוכן להגיד? היי, אני יכולה להגיד שאני ארד ל-30, השתמשתי ב-50 עד היום, אז יש שינוי. אז למה את בוחרת עכשיו לא להשתמש? כאילו להוריד את המספר? כי הבנתי שפשוט ההבדל בין 30 ל-50 הוא ממש זניח. ומה שעוד למדתי זה שאני צריכה לשים פשוט יותר קרם הגנה. לא שמתי מספיק קודם. תודה רבה. 30 עם הרבה חומר. תודה רבה. תגידו בבקשה, ידוע שכל שמספר ההגנה בקרם גבוה יותר, כך מחיר הקרם עולה. האם זה השפיע בבחירתכם הראשונית? תרימו בבקשה את היד. אם אתם ירמתם יד לפני זה, אתם יכולים להוריד ואחר כך שוב להרים. אני רואה ש5, 6, 7, 8, עוד מי? כן, 6 אנשים אומרים שכן. תודה רבה על תגובותכם. אנחנו נמשיך. סיימנו את החלק הסדנה של קרם הגנה. תודה רבה שהקשבתם. עכשיו אני רוצה לעבור על החלק הזה ולהדגים שהשתמשתי בסדנה קרם הגנה, עקרונות של למידה משולבת, ואנחנו היום בהמשך הסדנה נכיר, אז מה זה בעצם למידה משולבת? למידה משולבת אינו שילוב מיטבי בין למידה בכל מקום, כולל מקוונת, לבין למידה פנים על פנים בכיתה. מרכיבים עיקריים של למידה משולבת הם למידה פעילה, למידה בקצב אישי, גמישות בהיבטי זמן, מקום, אופן, מסלולי למידה, למידה מותאמת אישית. למידה מותאמת אישית, אינטראקציה בין אישית של מורה ולומד, משוב איכותי ומיידי. מרכיבים, סליחה, יש איזשהו בעיות שמסתירים לי על המסך. מודלים של למידה משולבת מגדירים בגדול 5 מודלים עיקריים. במודל הסבב, בלוח זמנים קבוע, תלמידים עוברים בין התחנות המשלבות בין עבודה מקוונת בקצב אישי לבין לימוד פנים מול פנים עם מורה. במודל גמיש, תהליך למידה בשליטה של תלמיד, מורים מספקים תמיכה לפי הצורך. במודל שילוב עצמי,
מודל מתאים לתלמידים מעוניינים ללמוד נושאים מתקדמים בנוסף למערכת שעות הרגילה. מורים מלווים את התלמידים בתהליך הלמידה. במודל השראה וירטואלי, תלמידים מגיעים לבית הספר בחלק הימים השבוע, למידה פנים מול פנים נועדה להשלמה ולהשראה חוויית הלומד. מודל מתאימה למצבי חירום, לדוגמה במצבי סגרים בקורונה. במודל בחירה מאפשרויות, בהנחיה של מורה, תלמיד יכול לבחור בקורס לימוד מוקד, מקוון. קורס זה מתווסף ללמידה פנים על פנים. מודל זה מעניק ללומדים גמישות רבה יותר בנוגע ללוח זמנים שלכם במבנה של הקורס. המודל הסבב ניתן לחלק לעוד ארבע תתי מודלים. במודל סבב תחנות, כיתה מתחלקת לקבוצות קטנות על ידי מורה, כל תלמידים עוברים דרך כל התחנות, ניתן לשלב גם למידה מרחוק, חייב לכלול לפחות מרחב אחד מקוון. בסבב מעבדה, סבב מתבצע בין המיקומים שונים בבית הספר ולמידה מרחוק. אחד מהמיקומים היא מעבדה ללמידה מקוונת, לדוגמה מעבדת מציאות רבודה. במודל שיעור הפוך או כיתה הפוכה, חומר נלמד באופן מקוון ועצמאי על ידי תלמידים בבית. לאחר מכן הם נפגשים בבית הספר עם מורה לתרגול יישום מעמקה של החומר הנלמד. במפגש מורה משמש כמנחה ומספק בעברה ועזרה אישית לתלמידים לפי הצורך. בסבב מותאם אישי כל תלמידים עוברים דרך רק חלק תחנות המתאימות לו באופן אישי. קביעת התחנות נעשית על ידי המורה או על ידי מחשב בעזרת האלגוריתם. מצבי למידה כוללים למידה מקוונת, מצבים נוספים לבחירת המורה. שלושת התתי מודלים הסבב הראשונים יחסית קלים לייסוף, ללא צורך בתגבור, הטמעת תכנים או שינוי בלוח זמנים. בסבב מותאם אישי דורשת ממורה השקעה מיוחדת לפני היישום, הכנת מגוון רחב של חומרי למידה באותו נושא שתאפשר למידה מותאמת אישית. שאלה, אני יכול לשאול שאלה? כן. דבר ראשון, אם את יכולה רגע לחזור לשקף הקודם של המודלים של הסבב, אז דבר ראשון, זה מעניין אותי למה שמת את הכיתה הפוכה, זאת אומרת, כיתה הפוכה, אני מכיר, כמו שאמרת, שנותנים לתלמידים לעשות משימה בבית, ואז באים לכיתה ויש איזושהי עבודה שהיא יותר חברתית, נקרא לזה, זאת אומרת, יותר אינטראקטיבית. אז פה הכוונה היא שבבית הם עוברים כמה תחנות, או שבבית הם עושים משימה ואז בכיתה יש כמה תחנות, איך זה משתלב עם הסבב? זה דבר ראשון. דבר שני, אני מבין שבשני המודלים הראשונים לפחות, אז כל תלמיד אמור לעבור דרך כל התחנות, רק בסדר שהוא בוחר, זה נכון? ואז השאלה היא איך אני מפקח, ובמיוחד בעמותה המצ'ית, איך אני מפקח ומוודא שבאמת כל התלמידים עשו את כל המשימות שרציתי, או איך אני עוקב אחריהם ורואה מה כל תלמיד עשה. תודה רבה על השאלה. אז שאלה הראשונה, כיתה הפוכה היא כן כוללת כמה שלבים. לבחירת המורה לארגן אותם, חלק שלבים יכולים להיות באופן מקוון או לא מקוון, חלק יכולים להיות בכיתה או פנים מול פנים. עכשיו לגבי סינכרוני ואסינכרוני, גם אפשר להחליט האם זה יהיה הכל סינכרוני או אסינכרוני.
וכל התלמידים צריכים לעבור על כל השלבים. עכשיו, בגלל שיש איזשהו סדר מסוים, אפשר לעשות, לארגן את הכיתה הפוכה בסבב, ואפשר לעשות כך שחלק כיתה עושה את המשימות בבית, וחלק כיתה עושה את המשימות כאילו בכיתה, ואז אפשר לעשות דיון פנים מול פנים, ולהבין האם כולם הגיעו לאותם תוצאות, להשוות בין התוצאות. לגבי השאלה השנייה, סבב מותאם אישי, אז לפי מה שאמרתי, לא כל התלמידים חייבים לעבור בכל התחנות. התחנות קובע מורה לפי יכולות התלמידים, לפי כאילו מתאים תחנות לפי הצלחה או אי הצלחה באיזשהו משימה שתלמידים ביצעו, או מורה או מחשב לפי המסלול. למשל, אם אנחנו מדברים בפטל, בפטל אפשר לעשות הגבלת גישה ממשימה למשימה על פי ביצוע. אם התלמיד לא ביצע משימה קודמת, הוא לא יכול לעבור לתחנה, למשימה הבאה. אני מקווה שעניתי על שאלה. ישי? כן, תודה רבה. תודה רבה. אני אמשיך. במודל גמיש, כמו במודל הסבב מותאם אישי, נדרשת ממורה השקעה מיוחדת לפני יישום בהכנת חומרי למידה. בנוסף, נדרשים מורים מלווים ומספקים תמיכה גמישה. במודל השילוב עצמי חשוב להגביל מוטיבציה גבוהה של לומדים על מנת להתאפשר למידה עצמאית. זה תלוי גם ביכולות של הלומדים. במודל השראה וירטואלי רוב הלמידה נעשית מרחוק ומקוון. למידה פנים מול פנים נועדה להשלמה ולהשראה חוויית הלומד. מודל בחירה מאפשרויות מאפשרת להרחיב את הגמישות ללומדים על ידי מבחר רחב של קורסים המוצעים. נדבר קצת על יתרונות של למידה משולבת. בין היתרונות אפשר להגדיר שיתוף פעולה מרחוק. לדוגמה, מרחוק במרחב כיתתי בית ספרי מתנהל סיור מוחות בנושאים אפשריים לחקר, ותלמידים מתחלקים לקבוצות קטנות על ידי מורה להמשך עבודה מרחוק. גמישות מוגברת נכונה ללמידה אסינכרונית, שמאפשרת למידה בכל זמן ובכל מקום, אך עם תמיכה אפשרית של המורה. למידה משולבת מציעה בסיס לאינטראקציה מוגברת בין תלמידים שונים וגם בין תלמיד למורה. למידה משופרת, בתקווה, אנחנו, הסוגים הנוספים של פעילויות למידה משפרים את המעורבות ויכולים לעזור לתלמידים להגיע לרמות למידה גבוהות ומשמעותיות יותר. כמובן, נדרשת מוטיבציה גבוהה של הלומדים ותנאים למידה נאותים. מיומנויות למידה דיגיטליות שנרכשו על ידי לומדים יעזרו להם בעתיד בלמידה לאורך החיים. Lifelong learning. כמובן שיש אתגרים ויש, ניתן לתת כמה המלצות לשילוב למידה משולבת בהוראה. עקרונות חשובים הם שילוב טכנולוגיה בהתאם למטרות פדגוגיות, יצירת פעילויות מותאמות לצרכי הלומד, עיצוב קורסים ולמידה משמעותית. כמו כאן חשוב להתאים
את שיטות הערכה למטרות הלמידה. מומלץ לשקול להשתמש גם בערכה מעצבת וגם בערכה מסכמת. באמצעות פעילויות יישום פתרון בעיות, פעילויות מדורגות, בעניין של הבטחת מידע, חשוב לפתח מודעות אצל מורים ואצל לומדים בעניין שמירת פרטיות ונתונים של הלומדים. כאשר תלמידים עוסקים במגוון רחב של שיטות למידה משתנות לעתים קרובות, הם זקוקים למוטיבציה נאותה. הן תלמידים והן מורים חייבים להיות בעלי אוריינות דיגיטלית ויכולות טכנולוגיות ברמה מספקת. לצורך יישום למידה משולבת ניתן להשתמש במגוון כלים. למשל, מערכות LMS כמו מודל, לדוגמה פטל, Google Classroom, שיחות ועידה באינטרנט, ספרי לימוד דיגיטליים, ויקי ובלוגים, סימולציות וסביבות משחקים וירטואליים. עכשיו אני רוצה שאנחנו נחזור לסדנה שעשינו בהתחלה על קרם ההגנה, ונבין איזה עקרונות מהלמידה משולבת השתמשנו בסדנה, שילבנו בסדנה. סטלה, אני יכול לשאול שאלה? כן. שלום, אני ניזהר מהמכללה האקדמית עמק יזרעאל. אני מכיר את המודלים האלה והם מודלים טובים. אני מניח או חושב שהם מתאימים יותר למערכת החינוך, לבתי הספר ופחות לאקדמיה. אז את יכולה לחדד קצת את הנקודה, האם זה כן מתאים לאקדמיה, או לתת דוגמה של הפעלת אחד מהמודלים במסגרת קורסים אקדמיים? אני מניחה שהמודלים האלה מתאימים, כמו שאתה אומר, לבית ספר. באקדמיה אני פחות מכירה שמשתמשים במודלים למידה משולבת. אני יכולה להיכנס רגע ולהגיד משהו בנושא? כן. אני מיכל שודן, אני מהאוניברסיטה העברית, אני בהחלט משתמשת בלמידה משולבת, כולל הדברים שקורים פה, אני חושבת שזה מאוד רלוונטי גם לאקדמיה, יש לנו קורסים שאנשים מפתחים אפילו באמצעים עצמיים סרטונים, נותנים שאלון לפני, אני עושה את זה ממש כל הזמן בכל הקורסים שלי, הסטודנטים צופים בסרטונים, עונים על שאלון, על בוחן, ואז באים לכיתה, זה ממש, אני חושבת שיש לזה מקום ויש לזה שימוש וזה לא מוגבל למערכת החינוך, ואני אפילו מההיכרות שלי זה, או גם כאימא וגם כמרצה, אני חושבת שזה יותר שכיח אפילו בהשכלה הגבוהה מאשר לפחות אצלנו באוניברסיטה העברית. מיכל, תודה, אבל הדגם שדיברת עליו זה יותר מתאים לכיתה הפוכה עם שילוב של דיגיטלי, עם שילוב של פדגוגיה דיגיטלית. אני מדבר על הנושאים של הרוטיישן וכל המודלים. אני יכולה להוסיף לזה רק? סליחה, אני יכולה להוסיף לזה? אז למשל הנושאים של הסבב והכל, אז אני יכולה להגיד את זה ש... רק תציגי את עצמך בבקשה. שולי, אוקיי, אז הנושאים למשל של הסבב, לא הכל מתאים, אבל למשל במעבדות, אז, או בעצם מעבדות, אני מדברת על ביולוגיה, כימיה, אז הנושאים של הסבב למשל, המודל גמיש, שבעצם אתה עובר ועושה מעבדות ומגיש דוחות, סבב מעבדה מאוד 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 יכול להתאים, וגם סבב מותאם אישית, אתה... אם אתה משלב את הסביבת מודל שלך, שבעצם תומכת הוראה, ובעצם תלמיד, אתה בונה לכל תלמיד בצורה מותאמת אישית את הלמידה שלו, ואתה מעלה לשם תרגילים, שהוא יכול לחזור וללמוד בקצב שלו, ללכת אחורה קדימה, או להשאיר את עצמו בעוד תרגילים,
נוספים, אם הוא לא הבין את ההרצאה בכיתה, אז גם הסבב מותאם אישית מאוד מאוד מתאים לאקדמיה, באקדמיה דווקא משתמשים בסבב מותאם אישית, וגם סבב תחנות או מעבדה, זאת אומרת, אם זה באותו עיקרון, לפחות אני יודעת שביולוגיה כימיה במעבדות אפשר לעשות את זה, וגם אפשר לעשות דבר כזה בצורה אינטרנטית. היום בדיוק דיברנו בהתחלה, בחצי שעה הראשונה, על איך אנחנו בעצם מאתגרים את הלמידה בזום, ושזום זה לא קלימתי, אז זה בדיוק השילוב של למידה משולבת עם פלטפורמת מודל, או במקרה של סטלה בפלטפורמת פטל, שבעצם מאפשר את הלמידה היברידית הזאת עם התאמה אישית, במיוחד הלמידה המותאמת אישית, שאתה מעלה סרטונים או תרגילים ומטלות שתלמיד יכול להתקדם באופן אישי, בהתאם לקצב שלו ובעצם לתשובות שלו אפילו. יש שאלונים שאתה יכול להתקדם לפי התשובה שסימנת. תודה רבה. אם נוסיף על זה, אם אפשר, כי עדי פה מישראל דיגיטלית, ואני חושב שאתם באמת שמים דגש מאוד חזק על הלמידה המשולבת, נכון? אם את רוצה, אם את מוכנה לפתוח מיקרופון ולשתף אותנו. כן, היי, שלום. האמת שאני כבר לא בישראל דיגיטלית בקמפוס. נכון, סליחה. עברתי, אבל עדיין הנושא הזה של blended learning זה נושא שמעסיק אותי המון, וחקרתי המון ועשיתי המון פיילוטים ובניתי מספר מסלולים ללמידה משולבת, החל באמת ממה שקראתם לו כיתה הפוכה, והחל ממודלים שהם יותר בסגנון מועדון הספר הטוב, ששולחים את הלומדים ללמוד לבד באופן עצמי, ואז הפגישות הן יותר פגישות של למשל סימולציות, העשרה, דיונים, כלומר זה עולם ומלואו, ודווקא באקדמיה מהיכרות שלי משתמשים המון המון מלמידה משולמת. אפשר אגב לעשות למידה משולבת שהיא לא רק שילוב של בין פרונטלי לדיגיטלי, אלא אפשר לעשות למידה משולבת שהיא גם 100% דיגיטלית, אבל משלבים בין הסינכרוני לסינכרוני, כלומר שולחים אותם ללמידה עצמית בדיגיטל, וכן עושים למשל מפגשים סינכרוניים בזום, וגם במסגרת הזום אפשר להיות מאוד יצירתיים, אפשר לחלק לכיתות, אפשר לשלוח אותם למשימות, כלומר זה באמת באמת עולם ומלואו, ואישה, אני יכולה לדבר על הנושא הזה כמובן שעות כי... אני חושב שבצ'אט כתבת שנניח את מודל הסבב אפשר אפילו לממש בחדרים בזום. נכון. זאת אומרת, אני יכול לעשות לכל תחנה חדר בזום, ואז מי שנכנס לשם, אז טכנית צריך לחשוב איך מסדרים את זה שאתה נכנס לחדר ואתה רואה בדיוק מה אתה צריך לעשות שם, אבל באמת, אז זה השילוב של גם לעשות סבב סינכרוני. אני חושב שניזהר, אולי הבעיה העיקרית, כמו שתמיד אנחנו נתקלים בהשכלה גבוהה, זה שזה דורש יותר עבודה, יותר הכנה. זאת אומרת, או דורש מאיתנו לצאת מהתבניות שאנחנו רגילים. אנחנו רגילים שאם אנחנו מעבירים שיעור, אז אנחנו מכינים הרצאה, אנחנו יודעים כמה שקפים אנחנו עוברים בדקה, אנחנו נכנסים לזום, אנחנו מסודרים. ופה אם אנחנו רוצים באמת לתת, כמו שסטלה הדגימה לנו, היא נתנה לנו איזושהי משימה שביקשה שנעשה לפני השיעור, חלקנו עשינו, חלקנו לא, חלקנו נתקלנו בבעיות טכניות, ואז גם הייתה משימה שהיינו צריכים לעשות תוך כדי השיעור, אז שוב היה עניין שאנשים מתקדמים בקצב שונה, ובאמת יש פה איזושהי מורכבות שהיא לא קיימת כשאני מרצה פרונטלית, אבל עדיין כמו שאנחנו שומעים פה גם ממיכל וגם משולי וגם מידי, יש הרבה מרצים שכן עושים את הדברים האלה. טוב, אז תודה רבה על על הדיון והשאלות. כן. תודה רבה לכולם. אני רק רציתי להגיד שאני כנראה מהתרגשות. התחלתי להגיד שלא, אין מקום באקדמיה, יש מקום לאקדמיה. אני מסכימה עם כל מי שתיקן אותי, ותודה רבה. כמובן שזה דורש השקעה נוספת ממרצה, גם בהכנת של כל התהליך למידה, גם בהכנת החומרים בארגון ובהגדרה של כל שלב בנפרד, שלב למידה משולבת. וגם כנראה אחר כך בבדיקות של עבודות הסטודנטים, אם זה נעשה באופן מקוון או אם זה לא בדיקה אוטומטית. אני רק רציתי שאנחנו נחזור
קצת על הסדנה קרם ההגנה. בנינו את הסדנה, השתמשנו בסדנה במודל סבב כיתה הפוכה, כמו שאתם כבר דיברתם והסברתם. חלק מהמשימות, לדוגמה שאלון, היה צריך לעשות בבית, וחלק היה כמו צפייה בסרטון ותרגול במשימה, היה צריך לבצע פנים מול פנים, אנחנו בזום, או באופן מקוון בכיתה, ואחר כך נערכנו דיון סביב הנושא, ובדקנו ש... כאילו עשינו, בדקנו תוצאות ובדקנו את הידע תלמידים בנושא, האם זה תיקן או לא תיקן. עכשיו אני מבקשת, וגם אתם רואים את הטבלה שבה מתוארים את ה... מרכיבים עיקריים של למידה משולבת ברצף שנערכנו היום. עשינו חלק באופן מקוון וחלק באופן לא מקוון. חלק היה אסינכרוני בבית וחלק היה סינכרוני. לפי הדוגמה הזו אני עכשיו מבקשת שאנחנו ניכנס לחדרים, ובחדרים אנחנו נתחלק לקבוצות, אני אחלק אתכם בקבוצות במודל, במטלה, בצוותים, ובצוותים אנחנו ניצור משימה על סמך המסמך שאני הכנתי בשבילכם, על סמך התבנית. אני מבקשת שכל צוות יחשוב ויכין תיאור של רצף הוראה משולב, להגדיר נושא, מטרות למידה, לציין את המודל שאתם רוצים לבחור ולתאר שלבים של למידה משולבת ומרכיבים עיקריים של כל שלב. עכשיו במסמך שאני נותנת לכם במטלה יש טבלה שמסכמת מודלים למידה משולבת וגם דוגמה איך ניתן להכין, דוגמה של תוצר שאני מצפה ומבקשת לראות בסוף עבודה בקבוצות. אני מבקשת להיכנס למודל, לפטל, לסביבת עבודה שלנו. ביחידה השנייה שאני כרגע מציגה, אנחנו נתחלק לצוותים באופן אקראי. אני בוחרת ארבע קבוצות. אנחנו 49, אז אני מניחה שיהיה 13 לכל הצוות. כן, עכשיו כל אחד כשנכנס למטלה הוא רואה לאיזה צוות הוא שייך. תיכנסו בבקשה ל... מטלה, אני מנסה להציג גם על המסך. כולם חזרו למליאה? שומעים אותי? כן. עכשיו אני אבקש מכל אחד מהצוותים להציג את מה שאתם הכנתם. צוות אחד, אני מוכן לשתף. שוב, סטלה, את לא רוצה להציג את זה ישירות מתוך המערכת? לא, אני רוצה שכל אחד יציג ואסביר. אוקיי, טוב. יאללה, אז תתני לי אופציה לשתף.
אוקיי, בסדר, סבבה, נפתח. טוב, מה שאנחנו עשינו, אנחנו קבוצה אחת, שזה זהב ושולי. מי היה שם? שמעון. אור ושמעון. אור ושמעון, תודה רבה שולי, אני הזיכרון שלי, זה שמות בעייתי. אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים לתקוף את השאלה למה התלמידים לא פותחים מצלמת וידאו בשיעורים מקוונים, זאת אומרת, אנחנו, הדיון מיועד לברר את השאלה הזאת. באמת שתי המטרות שלנו הם לנסות לזהות את הגורמים שמונעים את התלמידים לפתוח מצלמה, זאת אומרת, מניעים אותם לא לפתוח, ואולי לנסות להציע דרכים שבאמצעותן נוכל לשכנע את הלומדים לפתוח מצלמה בשיעור מקוון, זאת אומרת, איפשהו זה הולך אולי להשתלמות מורים או פריחי הוראה או משהו כזה. השיטת, המודל שאנחנו הלכנו עליו זה, שולי, תעזרי לי שנייה, אני לא זוכר איזה מודל בחרנו. האמת שלא הגענו עוד עדיין, פשוט אמרנו ש... לא, בנינו אותו ולא הלכנו. סבב תחנות. סוג של סבב תחנות, כן. אמרנו שכולם יעברו את זה, והדרך שבנינו את זה, הלומדים עוברים שני שלבים מקדימים לשיעור, הם עושים חקר אישי על איזשהו תוכן שאנחנו נותנים להם, מאמרים, סרטונים, לאחר שהם עושים את זה, אנחנו מפיצים ביניהם לפני השיעור סקר, שבו הם שואלים אותם, הם בתור התנסות האישית שלהם, מתי הם פותחים מצלמה, למה כן, למה לא, הם מגיעים למפגש עצמו, בין אם זה פיזי או מקוון, מדברים על, על השיעור, הם מתפצלים לקבוצות, שוב, אם זה למשל פיזי, אז זה יכול להיות באותו חלל למידה שהם מתקבצים ביחד, אם זה מקוון באמצעות חדרים בזום, לדון על, על הנתונים שמגיעים מהמחקר, מהסקר, לדון על מה שהם קראו במאמרים, לנסות לייצר איזשהו הצעת פתרון, לפתח איזשהו תוצר שמתאר את הפתרון שלהם, זאת אומרת אפשר למשל שהם יעשו סרטון שמסביר איך מציעים לעשות את זה, פוסטר, לכתוב על זה מאמר, לא יודע, איזשהו תוצר מסוים, ואז לעשות walkabout, הנה, זה המילה שברכה לי שולי, digital walkabout, זה כמו מוזיאון כזה, דיגיטלי, או אם זה פיזי, פשוט להציג את התוצרים, ולאפשר לסטודנטים פשוט לעבור בין ההצגות השונות, ולהביע את דעתם, לפתח דיון נוסף, שהוא יכול להיות גם כן מקוון, או לא מקוון, ובצורה הזאת היא באמת לשלב כלים שונים של למידה ביחד. שכחתי משהו? מצוין, תודה. תודה רבה, מאוד מעניין, קבוצה שנייה, צוות שתיים. סטלה, אני חושב שאנחנו מגיעים ככה לשעת הסיום, אני לא רוצה שאם כל הקבוצות יציגו, אז... יש לנו שלוש קבוצות, לא? כן, אבל... בסדר, השאלה אם את לא רוצה לשמור יותר זמן לדיון. כן, אני אשמח. כן. תודה, אז... אני אשמח לשאלות שלכם, איך אתם הרגשתם בסדנה, גם לפידבק משוב, אני דקה, אני אשתף את המצגת שלי. אני אישית למדתי בסדנה שקשה מאוד לעבוד בשני המחשבים. זה המסקנה שלי. שולי ניסתה להגיד לי אתמול שלא כדאי, אבל אני כן בחרתי להשתמש בשני המחשבים. תגידו בבקשה כמה מילים על הסדנה, על העבודה, אני אשמח מאוד גם לשאלות, היו שאלות על פטל, כל השאלות שאתם רוצות להעלות, אני מוכנה. אני אשמח שתגידי לנו מה היתרונות של פטל. מה היתרונות של פטל? אני לא יכולה להגיד במילה אחת. בגדול, מה שאנחנו כן חושבים שזה היתרון הגדול, זה שיתופיות בסביבה. זה סביבה מועדת לשיתוף בחומרים,
בין המורים, יש מאגר משותף מלא בחומרים, בפעילויות, קורסים ושאלות. כל מורה יכול לתרום למאגר משותף ולקחת ממאגר המשותף. מורים יכולים לשתף ביניהם, בין קהילות, מקהילה למורה, וגם ממורה לקהילה. זאת אומרת שיש איזושהי סביבה שתומכת בעבודה משותפת, בשיתוף פעולה בין המורים. תודה. אני הייתי רוצה לחדד את זה, שבעצם פטל היא על בסיס מודל, והשני עקרונות המובילים שלה זה בעצם השיתוף בין המורים, יש לה מאגר תכנים משותף שמורים יכולים להחליף ביניהם, כולל תכנים שבעצם נבנים על ידי צוותי פטל במכון, במחלקה להוראת מדעים. והדבר השני זה בעצם המעקב, בעצם למידה או אנליטיקות שבעצם אלה, שמאפשרים למידה מותאמת אישית ומעקב אחרי התראות ובעצם לתלמיד. כשבעצם ראיתם פה כבר היום אחד הדברים והיתרונות, למשל עבודה בצוות, צוותים משתנים, ואז בפטל אחד מהדברים שאפשר לעשות זה פשוט עבודה מאוד מאוד קלה בצוותים משתנים ועוד דברים שבעצם מקלים על המורה. וכמובן שיש מערך תמיכה על זה, שמי שאחראית הזה אצלנו זה ענבל ברד שגם עזרה פה, מערך תמיכה שלם פדגוגית וטכנולוגית למורים. תודה. אני רוצה להגיד על משהו שאני ככה למדתי, ובאמת כמו שאמרתם, פטל זה בעצם מערכת שבנויה על מודל, ואני עד היום תמיד הייתה לי הפרדה די קשה בראש בין מודל אני משתמש אסינכרוני, ובהוראה סינכרונית אני משתמש במנטימטר, סליידו, ג'אמבורד, מירו, מיליון כלים שונים. ואני חושב ש... ובועז הזכיר את זה, שגם זום משתכלל, אבל גם מודל משתכלל, והכלים שיש לנו במודל, כולל כלים לעבודה סינכרונית, ושולי, אני חושב שאת הזכרת, בוחן שמובל על ידי מורה וכן הלאה, כבר הופכים את המודל לאופציה מאוד מעניינת לעבודה סינכרונית, כי אז יש לי קישור אחד שהסטודנטים מכירים, ואני אומר, אוקיי, עכשיו כנסו למודל, אני פותח לכם מטלה, ואני פותח במטלה הזאת שאלון או חידון או משימה, תעשו את זה, תחזרו, זאת אומרת, יש איזשהו יתרון באמת באיזושהי סביבה אחידה מוכרת, ששם אני עושה את כל הפעילויות האינטראקטיביות, במקביל לעבודה בזום בשביל האינטראקציה האישית. אז תודה על זה. אני אגיד תודה סטלה, הסדנה הייתה מעניינת. אני אישית התחברתי לחלק השני והשלישי, החלק שבו דיברת על המודלים, והכי חשוב היה מבחינתי זה הדיון בחדרים. זה פשוט נתן לא רק לדבר על תיאוריה, אלא גם פשוט לרדת קצת שטח וליישם את הדברים שנאמרו. פחות התחברתי לקרם ההגנה, אם כי אני משתמש לפעמים בקרם ההגנה. תודה רבה. תודה. וסטלה, לא הספקת להסיק את המדריך שאני פספסתי, את המדריך שכתבת? המדריך זה מדריך מלווה של העבודה שאני עושה במסגרת הקורס, טכנופדגוג במיטל, אני שוב רוצה לחזור על זה. ישי הוא מנחה של הקורס, ואני מאוד נהנית בקורס, אז אנחנו... מחזור ראשון בקורס הזה, ויש מאוד גם חומרים, גם סדנאות מעניינים שתורמות העבודה, המדריך שאת שואלת, הוא נכתב במסגרת הקורס ופורסם בקישור לסדנה, ואפשר, כן, אני אשמח להערות והערות, על המדריך הזה. הוא פתוח את המסך, מי שלא שם לב, אז באמת בדף של הסדנה יש קישור למדריך,
ואם יש לכם שאלות, הערות על המדריך, אז יש שם את האימייל של סטלע שאתם יכולים לכתוב עליה. אנחנו גם נוסיף כמובן פה את ההקלטה ברגע שנעלה אותה ליוטיוב. אז מי שרוצה יכול לחזור לדף הזה. וגם סטלע, אני מציע שנעלה גם את המצגת שלך, כך שבאמת יש שם איזשהו משאב שאפשר לחזור עליו. כן, אני אשלח. והצלצול לשיעור הבא, נראה לי. אוקיי. אז את באמת, אני חושב שזה זמן טוב להגיד לסטלה המון תודה וכל הכבוד. תודה רבה לכם שהקשבתם. תודה רבה. תודה רבה לכולם על התמיכה ועל עזרה לכל הצוות שלנו, לשולי, מרינה, ענבל, תודה רבה. תודה, ביי ביי. תודה רבה.